אנחנו פשוט עמומים. הנה, היא מוחאת כפיים. כל הכבוד. איזה דולפינה נקודה. בובי. זה ברמי, אתה רואה? כן, ראיתי. זה הפופיק דרך אגב, חבל הטבור. כן? טבור. בלי חבל. מפה זה נראה כמו בומי כזה. תגיד לי, אומרים ש... כן. היה האור איזה... הקטן כאן מאחורי העין. זה האוזן שלה. אוקיי? זה פופיק, זה סנפיר צד, מכוון את התנועה שלה בתוך המים, זה סנפיר גב, מסייע לה בתנועה שלה בשחייה. הזנב זה מקור הכוח שלה בתנועה שלה בתוך המים. זה האף, חור הנשימה. פה האוזן. העין כולנו ראינו, ואת הפה כבר ראינו מקודם. איבר מין, מה לא ראינו עדיין? זהו, ראינו הכל, כיסינו, אין לו הרבה איברים. הם רובן נקבות? פה יש 6 נקבות ו2 זכרים. תגיד לי, הייתה פעם כתבה שנעים ללדת בחברת דולפין. לא נשמע לי נעים במיוחד. גם לי לא. לא יודע, הייתה איזה כתבה על זה.